אוקיי, זה אומר שהתחלנו. איזה כיף. ניקי, היי. איזה מרגש. היי, היי ממש. מעין. אז קודם כל, גילוי נאות לכל מי ששומע ומקשיב. Uh, אני ואתה, הפעם הראשונה שנפגשנו היה כמעט לפני שנתיים בפודקאסט משותף שעשינו, ולא היה לי מושג, מושג מי אתה ואיזה... בן אדם, ואיזה לב ענק שהיום אני יודעת להגיד, כי עוד לא הכרנו. אז למי שלא מכיר, אנחנו פה היום עם ניקי גולדשטיין, שהוא סטנדאפיסט, קומיקאי, שחקן, זמר, אישיות טלוויזיונית. שכחתי משהו? לא, מתאמן אצל מעיין, בקורס מאמנים. רגע, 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 רגע. זה היום התיידן החשוב שלי. לא, אבל מה ששכחתי זה גם אבא של גיא ואור. קרובה לאבא של גיא ואור. של שני בנים, נכון? היי, ניקי. היי, מעיין, מה העניינים? טוב. ואם כבר גילוי נאות, אז באמת רציתי שתבוא גם לשתף וגם לספר על הדרך שלך, וגם כי התשוקה בך במקומות האלה היא מטורפת, אז זה פשוט קרה לנו ביחד, אז איזה כיף. זה מדהים, כי בדיוק לפני שנה ושמונה חודשים באתי לפודקאסט, דרך חבר שלנו דותן, משותף, וגם אני לא הכרתי אותך, אבל היה בי כנראה איזה משהו... שרוצה להתחיל לקבל תשובות, היום נסתכל על זה בדיעבד. וכשהגעתי אלייך לפודקאסט, אני זוכר שעוד הייתי קצת עם חששות מה להגיד, כן להגיד, על הילדים, לא לילדים. וזה נורא מעניין לשמוע את הפודקאסט לפני שנתיים, כי אני בטוח שדיברתי שם דברים אומנם נכונים, אבל היום הם הרבה יותר עמוקים והרבה יותר אה, אה, אמיתיים, באמת, מהנשמה שלי. והדבר שאני קורא לי באמת בשנתיים האחרונות, איתך, זה התחיל אחרי הפודקאסט, באתי לעוד איזה אירוע ואחרי זה לעוד איזה אירוע ואז התחלתי להתאמן אצלך ככה פעם ב, והתחלתי את הקורס מאמנים ובאמת החיים שלי השתנו, השתנו אה, מקצה לקצה, אני עוד בשינוי, אבל אני, אני אם אני מסתכל על ניקי לפני אה, שנתיים או שלוש, זה ניקי אחר היום לחלוטין. אני, אני שומעת אותך רגע. ואני הולכת להיות הקרצייה, כמו שתמיד אנשים מעירים, מה זה הכת הזאתי? אתה כן. יודע, אנשים לפעמים מסתכלים מהצד ואומרים, מה זה, ולמה הוא מפרסם אותה, או למה היא, ומה זה אומר, השתנו לי החיים. אז אה, אני רוצה ביחד, כשקצת נתחיל לדבר על בטח. זה, מה זה אומר, שבאמת שינית את הדרך, ואני אגיד גם משהו על הכת, שהרבה פעמים כשאנשים אומרים, מה זה כת, אני זוכרת שהיו אומרים את זה על טוני רובינס, הרבה פעמים זה כת, ואז הייתי עונה. איזה יופי, אנחנו כולנו, הרי כל הזמן יש לנו מה שנקרא את ה-brain-wash, וכולנו בכתות. נכון. אבל לפחות זה כת שעושה מאוד טוב לאנשים. בול. אני לא סתם אומרת מהמקום הזה. אז כשאתה אומר, זה לא אותו ניקי, ספר קצת. אני חושב שבגלל שאני אומר, אני מדבר על, על עצמי, זה לא אותו ניקי, לכן אני גם מקבל תגובות, בגלל שזה ניקי, כאלה, כת, השתדעתם, וזה, הקבוצה שלך. אבל זה היום מסמך אותי, כי ברגע שהם אומרים לי את הדברים האלה, אני מבין שבאמת אני בשינוי. כי אה, השפה שלי השתנתה, החשיבה שלי השתנתה, התגובות שלי השתנו. אני מדבר על אני עצמי, כלומר, אני היום מבין שהעולם ממשיך להתקיים, וההתמודדויות שלנו הן יומיומיות, והכוח והחוכמה היא... בעצם לדעת איך להתמודד עם הדברים האלה, כי אף פעם אי אפשר לשנות את העולם, אלא אפשר אנחנו להשתנות. וזה תמיד היה נראה לי כזה כקלישאה. כל מה שאני למדתי, אגב, למדתי, הייתי תמיד, היה לי את הערוץ הזה ככה פתוח, אבל מאוד בעומק, מאוד בנמוך, סליחה, בשל או במים הרדודים רדודים. ואני היום יכול להבין אנשים ששומעים את הדברים האלה, וזה נשמע להם כקלישאות. אבל אני היום יכול להגיד לך, כשמיישמים את זה, ורואים שזה עובד, אז אתה מקבל בעצם אה, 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 כוח, כמו שג'ו מנזר, אגב, התחיל לומר, אני קראתי רק את המבוא, הוא אומר, כשהמוח שלך משתנה, אין שום ברירה, המציאות נותנת לך משוב, בול, שמחזקת לך בול, את ה... לשינוי, מה שאתה שינוי, חושב, בול. כי אחרת אף אחד לא יעשה את זה. אני יכול להגיד, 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 אבל הכל חרא, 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 אבל אני לומד, ואני לומד, וכן, ואני טוב, והכול לא טוב. וגם זה, בעצם זה טריק, כי אנשים שלוקחים את זה כקלישאה, עושים את זה מאיזה חוסר, זה באמת לא עובד. זה צריך להגיע באמת מאיזושהי אמת מאיזה משחק חיצוני ומשחק פנימי, שמדברים אותו דבר, שמדברים על אותו תדר. ואני חושב שניקי, ואני מדבר רק עליי, היה לו משחק חיצוני ופנימי לא דומים. זאת אומרת, הרבה משותף, אבל לא דומים בכלל. וזה השינוי שאני היום עובר, אני מגלה ניקי, שאני לא, אפילו אני, אני חייב להודות שאני לפעמים נבהל מעצמי, כאילו אני אומר, מה, וואו, ניקי, וואו. זאת אומרת, אני יכול להיות בבית עם עצמי שלוש שעות ולקרוא ספר, או לראות איזה פודקאסט, על ענייני, לא, אני, לא בתחום שלי, בתחום שלנו הזה, וזה מרתק אותי, ואפילו לא לענות לאנשים לטלפון, וזה זה, זה, זה מאוד משמח אותי. אני, אני מרגיש היום, כמו שאמרתי בהתחלה, לא הבנתי מה זה החופש הזה שאת מדברת. אז אומרים חופש, מה, שלא יהיו לי מטלות, שלא יהיה לי אחריות, להפך. החופש האמיתי זה להתנהל באמת היום בכל ה, כל מה שמתמודדים איתו, בחופש אמיתי, שהחופש הוא תגובה אמיתית, הוא מעשה אמיתי, מכאן ולא ממה שצריך לעשות. מדהים. אז רגע, אז אני, אני, אני מתחילה לסכם רגע. כי קודם כל, באת ועדרת את המילה קלישאה, וזה נכון, אנשים מסתכלים על העולם הזה, מי שמה שנקרא לא נמצא בתוכו, זה מאוד קל שזה יישמע סיסמאות, קלישאות, אבל אם הייתי לוקחת את הדבר הכי פשוט, כמו העיקר הבריאות. כמה אנשים יגידו בסדר זה קלישאה, אבל כשאני לפני שבועיים הייתי עם צוואר עורף שלא יכולה לזוז לקום מהמיטה, וביטלתי הרצאות של 200 נשים שחיכו לי ביום האישה, וואו. פתאום זה כל כך לא קלישאה, כי פתאום מה שנקרא כשמרגישים כל כך לא טוב וכל כך כואב פיזית, זה הדבר היחיד שמעניין באותו רגע. אז זה נכון, אני יכולה להבין למה אנשים שלא חווים את הדברים, זה באמת נראה להם בסדר, נו מה, תחשוב טוב, יהיה טוב? אז אם הזכרת באמת את דוקטור ג'ו דיספנזה, שבאמת שווה שאנשים יכירו את התכנים שלו, שהוא מדען והוא נהדר, הרי במילים אחרות, מה הוא אומר? תכינו את המוח שלכם, וזה מתחיל, לא רק הוא אומר את זה, הכל מתחיל בשפה. זה משהו שהוא כל כך קשה לנו להבין את זה, שאיך שבן אדם מדבר, המילים שהוא בוחר להשתמש בהם, מיד משפיעות על הכימיה שיש לנו בגוף. את הדבר הכי פשוט, הכי פשוט, השינוי, כל בן אדם שרוצה לעבור תהליך של שינוי, חייב שיהיו לו את המילים המתאימות. כי לפעמים אנחנו אפילו רוצים לרפא את עצמנו, אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה, כי אין לנו את אוצר המילים המתאים. במילים אחרות, אם כל יום בן אדם קם ואומר, איזה יום מזעזע, החיים שלי מזעזעים, גם אם הבן אדם הזה יושב מולי ומולך ויגיד, לא, לא מתכוון לזה, אני סתם מדבר. <אח> אין דבר כזה. כי אין מילה שאנחנו משתמשים בה, שלא מה שנקרא, או מכווצת אותנו, או להפך, מרחיבה את הלב. ולכן אנשים ש... בוחרים שפה אחרת, או משנים מילים שנותנות להם השראה, זה משפיע על התדר, ואז אנחנו מושכים דברים חדשים לחיים שלנו. נכון. אז כשאני שומעת אותך, אתה אומר, תקשיבי, אחד, אני רואה את התגובות של אחרים, שאומרים לי, מה זה הקאט, ואז אני מבין עוד יותר כמה אני באמת עושה דרך, ועד כמה תמיד, אני אומרת, זה אמור להיות לא נוח לאנשים, כי זה כמו שאם ניקח 20, 30, 40 שנה אחורה, מישהו יתגרש, פתאום זה יהיה כולם נכון. מה אם הוא מתגרש? אז מה זה אומר על הנישואים שלי? מה זה אומר שאם לא טוב לי, גם אני אמור להתגרש? זה מכניס אותנו לאי-נוחות. ולכן אנחנו הרבה פעמים... גם מסת... מתעסקים באחר ולא בנו. ממש. מתחילים מה... לנתח למה הוא התגרש, למה, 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 ובעצם אנחנו מנתחים את עצמנו. נכון. נכון, כי זה אומר שיכול להיות שלא חייבים להישאר בזוגיות של העובדת. אולי מה שנקרא, אם יש לי מקום עבודה שלא מאוד טוב לי, אני יכול אחרת. אבל אם אני מפחדת לעשות את השינוי, אז כשמישהו אחר יעשה אותו, זה יכול לא להיות לי נוח. נכון מאוד. ואז פעם, אם נלך 50 שנה, היו אומרים, הוא ישתגע, הוא יתחרפן. נכון? היו אומרים את המקומות האלה. גם עליי אומרים את זה. אומרים את זה עליך. כי אני אגיד לך משהו, אפרופו המילים שאת מדברת, כל... השפה שלי, אני לא, תראי, אני בן אדם שבא מהבמה, מה, היה לי, אני, אני מאלתר, זאת אומרת, אני יודע לדבר שפות. ומי שעוד לא היה בסטנדאפ, אני הראשונה להגיד, אין, אין אושר, אני צחקתי, תודה רבה לך, אני חושבת שעה <laughs> וחצי, נכון? כן, שעה ועשרים. לא 10. הפסקתי לצחוק, אני כבר כן. חייבת, רגע, אני מחכה לפעם הבאה, שתדע. יאללה, באהבה, זה באמת גם עוד משהו שאני אספר לך עליו, מה שקרה לי עם, עם הסטנדאפ, אבל לגבי השפה, אני מוצא את עצמי היום, לא מתכוון בכלל, מדבר בשפה אחרת לחברים, למשפחה, לבן זוג, לאייל, ואני מקבל אפילו ריקושטי מהם. איזה, וואו, שאני אני שם לב שאני לא דיברתי אף פעם בשפה, כמו, במילים כמו שאני מדבר היום. וזה זה, זה כן, זה, שונה, זה, זה משונה לאנשים שקרובים אליך, ולפעמים אפילו אתה נבהל. ואתה כאילו בכוונה רוצה רגע להראות שאתה ניקי של פעם, ואז אתה... אבל זה כבר לא שם. קרה לי מקרה, קרה לי uh, משהו בחיים שאני כבר לא יכול לזייף, ואני הייתי מלך הזיופים. אמרתי משפט, יצא לי איזה משפט מאוד אמיתי שאמרתי פעם, הפייק שלי היה האמת. זה כאילו מדהים. משפט עם, עם קונפליקט, הפייק, הפייק היה... הפייק הפך להיות האמת, 아, כי כן? אם תחשוב על בן אדם... שכל הזמן משקר, השקר הופך להיות האמת שלו. נכון. אוקיי? Okay? נכון מאוד. אז אתה בא ואומר, ביושרה מאוד גדולה, אתה אומר, תקשיבי, כל כך הייתי רגיל לזיוף, וקודם אמרת על זה משחק חיצוני ופנימי, לאנשים כן. שלא הבינו, אז הכוונה היא שהמון פעמים, מה שאנחנו אומרים, הוא לא בהלימה, הוא לא בהתאמה למה שקורה בפנים. נכון. ולפעמים, דרך אגב, גם מישהו יגיד, אני מתנצל, וההתנצלות לא תעבור, כי במילים הוא אומר, אני מתנצל, אבל בפנים הוא ממש לא מתכוון להתנצל. ומה שעובר החוצה, זה מה שקורה בפנים, ואת זה אנשים המון פעמים לא יודעים. נכון. והמון פעמים אנחנו לא מספיק ישרים להגיד לעצמנו, אני אמנם מבקש סליחה, אבל מה זה לא בא לי להתנצל? האגו שלי שם עוד, אוקיי? נכון מאוד, ואני חושבת שפה, כאן נתקעים האנשים שבעצם רוצים להתחיל לעשות שינוי, שומעים את הדבר הזה שנראה להם קלישאות, ומדברים את זה, אבל עוד לא באמת מתכוונים לזה, ובאמת לא קורה שום דבר. ואז מקבלים תסכול וחוזרים ל, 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 לדפוסים ולמנגנונים שבאנו איתם. ואני אה, מודה, לא ויתרתי, זאת אומרת, יכולתי מלא פעמים רגע ללכת אחורה, ללכת אחורה, ללכת אחורה, והסוד הוא רגע, באי ודאות הזאת, ברגע להבין מה נהיה ממני, רגע, איך אני מגיב ככה, ולא להגיד, אוי, זה לא טוב לי, אני לא משרת את, ה, את, את הדמות שאני צריך לשרת, ולהגיד, לא, לא, סליחה, זה השינוי ואני הולך עם זה. באמת לא כדי להראות לאחרים. וזה הדבר שגם קרה לי פה, את, המון עם בקורס מאמין ועם השיחות, שאני לא עובד היום לחיצון, אני עובד ממש לפנימי, כי אני הבנתי שעובדים לפנימי, כמובן שגם החיצון אה, יהיה הרבה יותר טוב. אתה אני אבא יותר טוב, אני אהיה בן זוג יותר טוב, אני אהיה בן יותר טוב, ואני אהיה כמובן במקצוע שלי הרבה יותר טוב. אבל זה מתחיל ממש מבפנים, ו... יש לי היום המון, אני יודע היום שרציתי את התשובות לקבל, תראי, כולם יודעים את הסיפור שהייתי נשוי, התגרשתי, היה לי את אייל, חבר הכי טוב, ואז התאהבנו והתגרשנו, והיום אנחנו יחד. שזה משהו שהוא מאוד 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 משמעותי, אולי לאנשים אחרים לא, לי, לניקי, מאיפה שבאתי, מהדפוסים שגדלתי, מהמשפחה, הרי כל אחד, הוא בעצם בא מבית, מכר גידול מסוים. יכולים, יכולים להיות הרבה התנהגויות מאוד דומות, אבל כל אחד זה מדפוסים אחרים, זה ממקרים אחרים. כלומר, אני ארצה נגיד תשומת לב, לא בגלל שלא נתנו לי תשומת לב, אלא בגלל שלא הייתי קשוב לעצמי ורציתי רגע... מישהו אחר, לא נתנו לו באמת תשומת לב, והוא באמת רוצה את התשומת לב. זה אותם כאילו מטרות, אבל מהיבטים שונים, מנסיבות שונות. ואתה בעצם אומר, תקשיבי, מה, אני לא יודעת אם כולם מבינים את זה בכלל, אבל מבחינתי, לשבור את המוסכמות. להתעורר יום אחד מול אישה עם ילדים שעד אותו רגע קיימתי ואני אגיד זייפתי חיים שהנשמה שלי בכלל לא בחרה אותם. אז מבחינתי לעשות שבר במקום הזה. יותר מזה, להגיד אייל, שחבר ילדות, עוד רגע נדבר על זה, נכון? מאיזה גיל אתם מכירים? 13. 13. מדהים. ולהגיד אני התאהבתי בו. וללכת עם זה עד הסוף. אני לא חושבת שלאף אחד זה נראה עניין של מה בכך, ניקי, זה נשמע לי וואו, מטורף. אבל כשאתה מסתכל היום אחורה, אוקיי? הרי היה שם משהו, כמו שאתה אומר, שלא ויתר. Mm -hmm. מאיפה האומץ? בתור ילד שתמיד התאים את עצמו. כי אתה גם עזרת פה להגיד, מה, אני בכלל לא הייתי רגיל להקשיב למה, רק מה בחוץ, מה מצפים ממני, מה אני אמור לעשות. נכון. וזה, כמו שאת אומרת, אני באמת עד גיל 43. הבנתי שלא הקשבתי לעצמי בשום צורה. עכשיו, היה לי את היכולת המצוינת, שנקראת הדחקה. לפעמים היא ממש מצוינת. כן, כן, לפעמים גם צריכים את היכולת הזו. לגמרי, לגמרי. אבל לי היה יכולת, הדחקה, VIP קוראים לזה, כי אני אומר לזה, כי הדחקה שבאמת הדחקתי ושכחתי. רק בשנתיים האחרונות, גם בקורס מאמנים וגם בשיחות, נזכרתי בהמון המון דברים קטנים. שגרמו לי להיבהל ו... ולהמשיך הלאה. עכשיו, אני לא מאשים אף אחד, הרי יכולתי לצאת מהארון בגיל 18 ולכנות את חיי, אבל זה בכל הקטע, זה לקבל היום תשובות למה דווקא קרה לי את זה בגיל 42, ולמה לא יכולתי לעשות את זה אז, כי הייתי עם המון המון אשמה, המון המון מצפון, מה עשיתי, כאילו, למה, למה עשיתי את הדבר הזה? لا... מה עשיתי הכוונה היא, לדוגמה, איך עזבתי נישואים? למה אני, הכוונה? אני אגיד לך, אולי פעם זה איך עזבתי נישואים, אבל אני אגיד לך מה, משהו היום הרבה יותר בוגר. למה כילד גיי, כנער גיי, הייתי אמור ללכת ולהתחתן, ולהביא ילדים, זאת אומרת, להביא ילדים אחלה, יכולתי להביא, בית, אני ראיתי את עצמי תמיד מביא ילדים, כי אני, זה, האופ, זה אני, אבל אה, יכול להיות שהייתי מביא ילדים בפורמט אחר, אתה יודע, היום יש... אבל עדיין... למה שלא היה לי אף מחסום, זאת אומרת, ההורים שלי היו מקבלים את זה, כולם היו מקבלים את זה, למה אני בחרתי לא לצאת מהארון? איך אתה יודע שהם היו מקבלים את זה, כשאתה אומר את זה ככה? כי אני מכיר את ההורים שלי, אני יודע איזה משפחה אנחנו, משפחה של, זה גם קשור כמובן למשפחה, כי יש שם אהבה מאוד מאוד גדולה ללא תנאי. הם היו מקבלים את זה, יכול להיות שהיה קשה להם, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, שלוש. גם יכול להיות שהיה קשה להם, ואני הייתי גם חי את הקושי הזה שלהם, זאת אומרת, עד שלא הייתי מקבל איזה, את, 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 איזה משהו כדי באמת לרדת ל, לעומק של הנשמה, אבל כן, איך עשיתי את הפנייה החדה הזאתי ימינה, ולא רק זה, נכנסתי לעולם הבידור, שעולם הבידור, הזהות המינית והדבר הזה הוא מאוד מאוד, או בולט, ולא ויתרתי, זאת אומרת, הלכתי ממש כמו דג סלמון נגד הזרם, וזה דבר מדהים. אני, אני מבין היום שבזבזתי כל כך הרבה אנרגיה, וכל כך הרבה משאבים, משאבים, שלא הייתי צריך אותם. שהם... בלהיות מישהו שאני לא, לדוגמה? בלהעמיד פנים? בלהשתיק אצלי דברים מבפנים? על מה בזבזת אנרגיה? זה לא להיות מישהו שאני לא, תראי, בגדול זה בסוף להיות מישהו שאני לא, אבל ה... זה הודחק בכל מיני, את יודעת, אומרים שיש איברים זוגיים בגוף, נגיד שחלילה כליה אחת לא עובדת, אז הכליה השנייה תעבוד כפול 400 כדי לספק לפצות, את ה... לפצות, כדי לפצות עליו. לפצות על את על הדבר על... הזה. נכון. אז זה מה שאני עשיתי. אני פיציתי את, עצ... את עצמי בתת מודע, לא ידעתי לא אז שזה קורה. בלהיות של כולם, בלהתעסק בכולם, בלהיות הלב טוב, הנשמה הטובה, בלדעת כל צרה של כל בן אדם, וללכת ולשבת איתו עם תשובות מאוד שטחיות, יהיה טוב, יהיה טוב, הכל לטובה, הכל לטובה, או, אל תיעלבו, זה אחים, זה משפחה, זה תשובות שאני קיבלתי, אני אומר את זה היום בטוב, בבית שלי, הבית שלי הוא בית מאוד מאוד טוב עם הורים מאוד מאוד טובים, ואני זוכר שפעם אמרת לי, אה, באחד האימונים שלנו, אבא שלך, אבל עבד, הוא פחדן, הוא עבד מפחדים. אוי, זה מוקלט, ניקי. לא, לא, זה בסדר, <laughs> אני, אני, אני <laughs> יודע. כל הכל, אני לא זוכרת, אבל אם אתה זוכר... אני מאוד, אני מעריץ את אבא שלי, זאת אומרת, אני, זה, תמיד, אני כמו אבא שלי, רוצה שלום, רוצה שהכול יהיה בסדר. ולרדת רגע השלב למטה בנשמה, נכון, זה מפחד. לא נורא, לא נורא, הכל יהיה טוב. תשלימו, הכל טוב, אה, לא נורא, יהיה טוב, יהיה טוב, הכל טוב. זה בעצם פחד, זה... אל תתמודד עם זה רגע, אל תלך רגע עם זה, בוא נשב ונדבר על זה. יהיה טוב, יהיה טוב, וההדחקה הזו, אני שידרגתי אותה בחיים, הייתי של, של הכל. היו דברים שאני חייב לומר שכן הקשבתי לעצמי בקריירה. זאת אומרת, ידעתי שהלכתי להיות על הבמה, אז אני על הבמה. כי בן אדם אחר יכול לוותר על הזהות המינית שלו כביכול, ואפילו לא, לא ללכת לקריירה הזאת, ללכת ללמוד משהו אחר כדי... כדי לא להיות להתרחק בש... מהאופציה כן. שאולי דרך זה יבינו משהו עליו. נכון. אני שומעת אותך אומר, אני רוצה שתדע, תקשיבי, מעיין, דפוס הריצוי היה כל כך חזק אצלי, שבזבזתי ים של אנרגיה על הרצון להיות אהוב ולמצוא חן בעיני אחרים. ולכן אני שומעת אותך אומר, הקשבתי לכל אחד, עודדתי כל אחד, ידעתי לתת את התשובות, חייתי. כמויות. את החיים של, של כולם. של אנשים אחרים. נכון. אוקיי? Okay? ואני שומעת אותך מדבר על זה בפיצוי. כן. Okay. והיום? והיום זה אחרת לחלוטין. וזה מדהים. כי היום אני באמת מפצה גם אפילו את עצמי. אפילו, אני מודה, אפילו הקשבה, over הקשבה לעצמי. אני יודע שזה תהליך, זה בסוף, כשעושים איזה שינוי, יש, הולכים רגע לקיצון. מתאזנים רגע ו, ומגיעים רגע לאמצע, אבל אני בשלב של מאוד להקשיב לעצמי, ומאוד, ממש כמו רובוט, קורה איזו סיטואציה, אני ממש מדבר לעצמי, האם אני בוחר עכשיו לעשות את מה שאני אעשה מריצוי, או כי בא לי ויש לי חשק. וזה השלב היום, שאני מאוד מאוד מקשיב, אני יודע בדיוק מה אני רוצה. אני... היה גם שלב, אני מודה, שגם... שלב של כעס, למה לא אמרו לי? למה ההורים שלי לא באו וישבו איתי ואמרו לי, היי, hey, ניקסון, אנחנו אוהבים אותך, אתה, אם את, תבחר במה שאתה רוצה להיות, אם אתה, אתה גיי, תהיה גיי, אם אתה זה, תהיה. ואני מבין היום שזה בכלל לא קשור אליהם, כי זה הכל קשור אליי. ו, ולפי זה אני פועל, אני פועל לא כי אני, אני מקשיב לעצמי, אבל אני מקשיב לעצמי כי אני יודע את הנסיבות, וסתם לדוגמה, ההורים רבו. אנחנו משפחה כזאת של ארבעה ילדים, מאוד מאוד חמה, שאת כל אחד שמים, אם יש בעיה, כל אחד עולה על השולחן מקטע טוב, וכולם מתערבים ואומרים מה צריכים לעשות. ואני אומר לך היום, זה לא מאיזה הדחקה, זה ממשהו טוב. ואת הדברים האלה למדתי לקחת, למדתי לא רגע להדוף, כי בעצם קיבלתי דברים טובים מהבית שלי. אבל המשהו טוב הזה יכול להיות במקום, הוא כבר לא הפך להיות ריצוי, הוא הפך להיות הקרבה. וכשאני מקריב היום אה, אה, את עצמי בכל מיני סיטואציות, קורית לי עוד, אני נופל בדברים האלו, אני שם לב שאני עושה טעות, ש, שמשהו, שבגלל שלא הקשבתי לעצמי, משהו שרציתי לא יצא כמו שאני רוצה. וזה מדהים, זה ממש כמו נוסחה. ואז מאוד קל לי להאשים את ההם, אבל היום אני בשלב שאני אני לא מאשים את ההם, אני... מה... מאשים, לא מאשים, במרכאות, את... אני לוקח אחריות על עצמי. וזה שלב מאוד מאוד, אה, אה... מצד אחד מבהיל, ומצד שני גם, וואו, מעורר השראה. אני לא... סתם לדוגמה, פוסטר למופע של היכל התרבות. ראיתי בעיני רוחי, היה לי באמת זמן ובאמת התעסקתי בזה. למי שלא יודע, כי בעצם אתה מופיע היום גם בהיכלי התרבות, כן, נכון? כן, ואני עושה מופע חגיגי בהיכל התרבות, במאי, ו... רציתי לצלם את התמונה של הפוסטר וישבתי וחשבתי על התמונה והיה לי רעיון מדהים. ומות, מיקי של פעם, לדוגמה, היה שולח את הרעיון שלו לשח, לפחות שישה אנשים, גם אנשי מקצוע, ומקבל מלא מלא דעות, ובסוף מצטלם במשהו שהוא יהיה יפה מאוד, אבל זה לא אני. ולכן היום אני בשלב שאני לא יכול לזייף לעצמי. גם התשובות שלי כלפי הבן זוג שלי, גרושתי שירלי, ההורים שלי, הן תשובות שאני לא יכול להרשות לעצמי להגיד משהו שהוא שהם ירצו לשמוע. כמובן, יש לנו חיי היום יום, אני בעבודה, יש ברחוב אנשים, אז לא לכל אחד ברחוב אני אגיד משהו שהוא יודע, אבל זה בדבר הזה. וראיתי את התמונה בעיני רוחי, והלכתי ועבדתי, לא אמרתי לאף אחד, חוץ מלצלם, שבא באנרגיה גם מאוד מאוד טובה, כי ידעתי שהוא, ברגע שנשלח לו את זה... ואז הצטלמנו, ויום ו... לפני, חבר טוב אומר לי, מה, אתה תעשה את התמונה הזאת? זה too much. זה, אני לא חושב שיבינו את זה. עכשיו, גם אני, עם כל האימונים, ועם קורס מאמנים, ועם בן צידון, יש לי יובש no בגרון. נורא קל להתערער, בשנייה. יש לי יובש בגרון? <laughs> <laughs> הם אפילו לא מבינים אפילו <laughs> כמה אתה מיומן כבר, וואו. כן, כן, תראי איזה קטע. וכשהוא אמר לי את זה, הייתי בשביל... זה... הלכתי כבר להדפיס חולצה בשביל הדבר הזה, והביטחון שלי רגע אה, התערער. ו... אבל עבדתי, הלכתי לה... והדפסתי את החולצות, ופתאום אמרתי לעצמי, אוקיי, אולי נעשה משהו אחר, בואו נחשוב רגע מסחרית, אולי באמת לא יבינו את זה, וזה הרגע שמתחולל שינוי ופריצת דרך. כי ברגע הזה, לפני שנתיים, הייתי כבר מתקשר לסטייליסטית או לזה, נעשה גם משהו אחר, נעשה עוד אופציה. הגענו ליום צילום יום למחרת, ואני מודה שבאותו יום בבוקר, ואני יודע להרים לעצמי את התדר ואת האנרגיה, חששתי, אמרתי, אולי זה לא נכון, והגענו לסטודיו. אולי לא נכון הפוסט. הקונספט. מהמם. והגענו לסטודיו, וזה יצא מדהים, יש לי צמרמורת. ומרוב שזה יצא מדהים, אז זה הרגעים שזה נותן, שאני מקבל ערך עצמי, שאני מקבל פתאום ביטחון, שהלכתי עם הדבר הזה, והוא יוצא טוב. עכשיו, תראי, הוא יאהב, זה יאהב, היא לא תאהב, הוא יתגיד לי מוזר. זה וזה כבר לא משנה. כי כשראיתי את הוויז'ואל, ואת הצבעים, ואת הפוזה, ואת הדבר הזה, אמרתי, וואו, הקשבתי לעצמי. כי אם לא הייתי מקשיב לעצמי, היה יוצא תמונה מאוד יפה, אבל הייתי מסתכל על התמונה הזאת, והייתי אומר, אוי, אז אולי בפעם הבאה. וכאן זה ההבדל... השינוי שגרם לי, זה רגע ללכת על הדבר הזה, להקשיב לעצמי. יכול להיות גם שאני אטעה, אבל אני רוצה לדעת שאני טועה. אני רוצה לדעת שאני לא עשיתי את הדבר, לא בגלל שהקשבתי לה לא ולה ולה ולה, ולפעמים זה טוב להקשיב לאנשי מקצוע. זה טוב, הצלם יכול להגיד לי על צבע, על זה, אבל כשאתה יודע שאתה רוצה משהו, באמת המציאות שלחה לי את ה... קיבלתי את המשוב הזה בצורת תמונה, שאומרת, וואו, זה מצוין. וזה עכשיו ממש מהפעם ה... מעכשיו עכשיו. ממש. וזה נותן לי עוד חוזק ל, ל, לדברים הבאים שאני הולך לעשות. עכשיו, זה לא משנה, זה יכול להגיב לגרושתי שירלי, או לאימא שלי, או שאנשים באים ואומרים לי אתמול, אימא שלי אומרת לי, אנחנו כבר לא רואים אותך שבועיים. עכשיו, אני, אנחנו משפחה שכל יום, אחד אימא, זאת אומרת... ויקח אותי רגע לניקי הישן, איך הוא היה מגיב לדבר כזה. שאימא שלי אומרת לו? כן. אתה לא... כבר לא אני אגיד לא לא לך... כבר ראינו אותך שבועיים. אז עם... אני אגיד לך בדיוק. איך הייתי... אני, אני... אני כל כך... אני כיף לי להיות כל כך כנה. הייתי אומר לה, אימא... משחק אותה, את הצער של אימא צודקת, והייתי ממציא... אולי לא ממציא, אולי מעצים. יש לי מלא עבודה, ואני מאוד עסוק אימא והילדים, ואני מטפל בעצמי, ואני לא יכול. ואתמול אימא שלי שאלה אותי שאלה, נשבע לך. לא רואים אותך בכלל, אז אני מסתכל על אימא שלי, אני מחייך ואני אומר לה, אימא, את צודקת, חיים שלי, אני ממש מתעסק בכל העניינים שלך על התרבות ובהפקה, אבל מאוד מאוד כיף לי להתעסק בזה, אני מאוד מאושר, ונכון, אז אתם פחות רואים אותי, אבל שתדעי שהכל טוב, ואני באמת בטוב, ואני מתעסק בעצמי. בדבר... וכשאומרים את התשובה האמיתית, אין לאף אחד מה להגיד. יואו, וזה החופש. כי יכולתי גם בשנייה להגיד לה, יואו, וואו, וואו, אני לא... לא, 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 לא זה, זה. או יכולתי לבחור, להגיע למי... לא להגיע למישהו ולהגיד לו, יואו, אל תשאלו, אני תקוע עם האוטו וזה. אבל אם אני לא אגיע לבן אדם... אתה לבנדם... מכיר את אלה שרואים אני כבר במונית. כן, כן, כן. זה, נכון? אני הייתי כזה. ברור. הם עוד לא יצאו, הם לא זה, אבל הם כבר במונית. רק מרוב, הם חיים ב... הם רדופים מבלי לדעת את זה בכלל. וב... וואו, זה ממש בול. הם רדופים מבלי לדעת רדופים, את זה בכלל. רדופים, רדופים. כי זה האוטומט נכון? שלהם. נכון, נכון. אז לא סתם אמרתי, זה להיות רדופים. אנחנו אפילו לא מבינים מה זה אומר להיות רדופים. אמרת פה כל כך הרבה פנינים, אני אנסה רגע לסכם. כי אחד ישר זרק אותי, זה שממש בקרוב אנחנו יוצאים עם הרצאה חד-יומית של מפגש עם האמת. לא סתם. כי אחד הדברים שאני שומעת אותך אומר, אני הרבה יותר נאמן לאמת שלי. אנחנו כל כך רגילים לחיות בחוץ, כל כך רגילים לחפש תשובות, כל כך מאמינים המון פעמים שאנחנו לא יודעים ומישהו אחר ידע יותר טוב, ואז מה שנקרא, אנחנו מוותרים על דברים שאנחנו יכולים אנחנו לדעת מבפנים. ואתה אומר פה כמה דברים. אתה אומר פה, אחד, למדתי, אוקיי? להתחיל לזהות מתי אני פועל, מתוך פחד. ריצוי תמיד בא מתוך פחד. אנחנו מרצים אנשים שהם יהיו מרוצים, כי הרבה פעמים אחד זה יותר קל מאשר להתעסק בנו, ושתיים, אנחנו מפחדים להגיד את האמת. זה כמו הרגעים האלה שאנחנו שומעים, תגיד את האמת, תגיד את האמת, ואז יש מיד כל הזמן, אבל מה אני עכשיו אגיד את האמת, וזה לא טוב, זה לא יעשה נכון, ואז אנחנו מוותרים על האמת שלנו. אתה אומר, אני במקומות האלה היום עוצר, בודק מאיזה אנרגיה אני פועל, ומה שאנשים אולי לא יודעים. זה שאנחנו תמיד מושכים עוד מאותה אנרגיה. אז אם אנחנו מגיבים מתוך פחד, אנחנו מושכים לחיים שלנו עוד מצבים, עוד אירועים, עוד אנשים שאנחנו נצטרך לפחד ולחשוש גם מהם. וכשבן אדם עושה דברים מתוך חופש, כי את זה אתה במילים אחרות אומר, והוא כבר לא אומר לאמא שלו תירוצים, והוא כבר אומר לה, נכון, אמא, את לא רואה אותי. אני זוכרת את הרגע הזה שזה קרה לי. והיה פעם אחת שאני ואימא שלי לא דיברנו בסדר גודל של שלושה שבועות. אנחנו לא מדברות כל יום, אבל אחת לשעות... ואני לא אשכח את הפעם שהיא התקשרה והראה לי, יואו, מה היה? לא דיברנו איזה שלושה שבועות חודש. וואו. ואני זוכרת אותי עונה לה, יואו, אימא, נכון. ואתה יודע, זה היה מדהים, כי לא היה בזה שום תלונה. ואיכשהו זה מיד היה שהיא אמרה לי, וואו, באמת מלא זמן, ואני ארעתי ממש עם המלא זמן, והכל היה בסדר. אף אחת לא הייתה אשמה, אוקיי? Okay? Wow. ואני אומרת, יש משהו שכמו שאמרת, כשמביאים אמת וכבר לא כל כך מפחדים ממנה, זה גם עובר מצוין לצד השני, וגם אם לא בשלב הראשון, אחר כך זה מסתדר. כי המון פעמים גם אנשים, כשהם נמצאים בזוגיות, אומרים... בסדר, מה, אני אגיד לו שעכשיו אני רוצה לקחת כמה שעות חופש? ואז אני שואלת, למה לא בעצם? ואז היא אומרת, כי הוא יהיה הלב. <laughs> ואז אני אבוא ואגיד לה, השאלה, אם את לא רוצה להיות בזוגיות, שמה שאת זורעת זה אותנטיות. כי כשאנחנו זורעים אותנטיות, אנחנו, אנחנו נקבל נכון. את זה גם. נכון. מה שזרעת תקצור. אז במקום הזה, אתה אומר את זה, וגם אמרת עוד משהו אחד שאני רוצה להגיד. אמרת, אתה המון פעמים אומר כל כך יפה על ההורים שלך. הם עם אנשים עם לב מאוד טוב, והכוונות, אתה אומר, הם לא סתם כל אחד מאיתנו קורא משהו, כולנו מתגייסים, כי יש לנו טונות של אכפתיות. נכון. שזה דבר מדהים. אבל אני כן רוצה להגיד שלפעמים, גם מתוך הכוונות והאכפתיות הכי גדולה, אנחנו מה שנקרא זורעים כל מיני דברים אצל אנשים אחרים שמשפיעים עליהם. כי לפעמים בן אדם מהכוונה הכי טובה, כל הזמן מזהיר אחרים. נכון. אבל כשכל הזמן מזהירים אותנו, מה לעשות? אנחנו מופעלים מזה. והדוגמה הכי טובה, אני לא אשכח שפעם הגיעה אליי מישהי והיא הייתה בזוגיות שהיה לנו רק כיף שנה. ואז היא סיפרה לי שהיא לא תשכח שיחה מסוימת עם אחת החברות שלה, שהחברה מאוד אוהבת אותה, אבל היא רק אמרה לה, היא רק זרעה מה שאני עושה ככה, mm -hmm. כי זה כאילו כן. להכניס תמיד משהו בתוך הכוס קפה, הכוס מאי, כן, כן. היא רק אמרה לה, אני לא חושבת אבל אני... שהוא מספיק עבורך. ואמרה לי הבחורה שבזמנו היא התאמנה אצלי, היא אמרה לי, תקשיבי, עד אותו רגע לא עלה לי בכלל שהוא לא מספיק. ומהרגע שהיא הכניסה את זה לכוס קפה שלי, זה כל מה שניהל אותי. עכשיו שוב, או... תבוא ותגיד באופן לא מודע, היא זימנה את זאת שתזרע את זה בכוס קפה ברמה מאוד גבוהה, כן. זה נכון. אבל לפעמים גם לזכור שמכוונות הרבה... המאוד טובות אנחנו אומרים דברים, או מייעצים, או מביעים את דעתנו, אחד, מבלי שנתבקשנו, ושתיים, אין לנו ברירה, אלא שזה משפיע עלינו. נכון. כי אי אפשר כל היום לראות חדשות ושלא נפחד. <אז> או כל היום להיות מול אנשים שכל הזמן מרכלים, וזה לא ישפיע ו... עלינו. נכון. אז גם לזכור בצניעות הזאת. <אז> את ממש צודקת, וזה כל כך נכון. אני גם, היה לי uh, את השלבים שלפני שיכולתי לומר אמת, אם הייתי, נגיד לדוגמה עם אייל, עם הבן זוג שלי, נגיד, אם הייתי רוצה לומר איזה אמת, הייתי מחכה לאיזה טיימינג שאני אתעצבן, ואז אני אגיד את הדבר הזה, וזה יצא לי, היא, היא אמת, אבל היא תצא לא טוב, היא, היא לא תצא באופן באמת שאני באמת מרגיש, ואז זה לא עושה כלום, זה רק גורם לריב או לסכסוכים. היום אני יודע להתאזן רגע ולהגיד, נכון, אני אמרתי את זה אז, אולי בעיתוי לא נכון. אולי בשפה לא נכונה, באינטונציה לא נכונה, אבל זו האמת. כשאומרים את האמת בדרך אחרת, ואתה אומר את זה כי אתה פגע יותר, ואתה יכול להרשות לעצמך להוריד אגו ולומר, או, סתם, אני באמת צריך עזרה, אני באמת הבנתי שכך וכך וכך, גם אז, הבן אדם שמולך, לא יהיה לו מה להגיד. כי אם אני מאחר היום, הייתי, מח... הייתי ממציא... אני אלוף בתירוצים, אני יכול לעשות לך את זה ב... יש לי 200 תירוצים בארבע דקות. ולשחק את זה, וגם אפילו הייתי מבקש ממני הוכחה. כי אנחנו מני, נעשים אוכחה, מאוד טובים בדברים שהתאמנו עליהם וואו, בלי לדעת את זה. וואו, מצוינים. אנחנו נעשים מעולים בזה, מצוינים, נכון? היום אבל, אם הם יתקשרו אליי, ונניח קורה לעיתים שלא התעוררתי, אני אגיד לך, מעיין, אני מתנצל, אני לא התעוררתי. ואת יודעת, עכשיו, לא, זה שייק, לא נעים, זה אבל... איזה שקט זה לחיות ככה. עזוב, כשאני אמרתי כל את המילה הרדוף, זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. זה לעמוד שאני מנחה וישאלו אותי שאלה ואני אגיד, האמת שאני לא יודעת מה התשובה. אני צריכה רגע לחשוב על זה. מבלי להצטרך לחרטט. ואנשים, זה מה שזה, וואו. לא מבינים איזה חופש זה להגיד, יואו, הרגע התעוררתי, אני ממש מאחר. אבל רגע, מריאן... הבן שלי, הזה שלי. כן. הב... אבל את, את, את עם חברות, עם בני זוג, עם בנות, עם משפחה, עם uh, אימא, עם אבא, את מה, את יכולה להתנהל כל אחד לפי, זאת אומרת, זה לא קשה נורא כל הזמן רגע להיות המאמנת, ה, uh, עם המודעות הגדולה, בתודעה הגדולה, וכאילו, לא בא לך לפעמים להגיד, יאללה, כאילו, פאק אוף, כאילו, זה מה ש... את מבינה מה אני אומר? כאילו, ברור שבא בגלל שיש שבא לך את הטייטל הזה, אז אני כאילו לפעמים מרגיש שאני אפילו גם לא יכול לרגע... להתפרץ, כי לא, תנשום, תנשום, כי אתה ב... ושזה גם משהו שיכול רגע לבוא ל... לרעתי, כי כשיותר מדי נושמים ומתאפקים ומתאפקים ומתאפקים, ומתאפקים, בסוף משהו קטן, אפילו לא קשור, הוא יכול איזה... לשחרר איזה קיטור של משהו. איך עושים את זה? איך, לך זה קורה? קודם <laughs> כל <laughs> זה לגמרי קורה לי, כן? ויותר מזה, אני גם זוכרת, אם אני הולכת אחורה לשנים הראשונות, זה גם קטע מה שאתה אומר, כי אז אני זוכרת שכשהייתי בזוגיות, אז גם הבן זוג, או הבני זוג היו אומרים לי, אבל את המאמנת, את צריכה... <laughs> ואני הייתי מתעצבנת, אבל... <laughs> מאמינה להם. שנייה. כי אני חשבתי באיזשהו קום, שאם אני מאמנת, אז אני כל הזמן צריכה להיות מושלמת. חרטא. <laughs> אני לא סתר אומרת את זה, אני זוכרת את הרגע שמישהו אמר לי, את אמרת, ואז אמרתי, אני קודם כל, אני בת זוג. מותר לי להתעצבן, מותר לי לפחד, מותר לי הכל. זה כמה רשות פנימית. אז שוב, את מי שאני רוצה להיות בעולם, אני רוצה כן. להיות מישהי, שכשיוצאות לי מילים מהפה אני עומדת מאחוריהם. כי אני רוצה, מה שנקרא, לחיות בחיבור לכוח שלי. וגם פעם אני הייתי צריכה בשביל לשים גבול, שמישהו יעשה משהו כדי שאני אתעצבן, ואז אני אשים את הגבול כי התעצבנתי, אוקיי? כי אני לא מסכימה יותר או לא יכולה יותר. זה שלבים שחייבים לעבור אותם. בול. זאת אומרת שאנשים ששומעים אותנו ועושים תהליך, כן, בהתחלה נשים גבול כי אנחנו כועסים. בהתחלה נביא את האמת שלנו כי מישהו הכעיס או מישהו מנע מאיתנו משהו. ולאט לאט כשנשארים עקביים ועושים דרך, אז אתה כבר לא צריך את הטריגר הזה כדי להביא את האמת שלך. אז כן, אחד, אני פוגשת את מה שאתה אומר, אני לא חושבת שכל פעם אני צריכה להיות ה-bigger person בכל דבר, אבל כן, יש דברים שאני כבר לא ארשה לעצמי. להאשים אנשים אחרים, אני יכולה לרגע להגיד את זה, להגיד לך שבתוכי, בשיחה הפנית, אני מאמינה שמישהו אשם ובגלל זה אני לא אני, עושה... כן. אני לא יכולה לעבוד על עצמי יותר. אבל זה לא קשה? כל היום, זאת אומרת, כי כל הזמן קורים דברים. זה לא שאת יודעת, בן אדם יושב כבר הוא אבל גם רוגו... לבן אדם שלא לוקח אחריות כל הזמן קורים דברים. כן. אז מה ההבדל? זאת אומרת, כל אז, הזמן קורא לדבר. דברים. הוא לא דבר. יודע, אבל הוא לא יודע, הוא באוטומטים שלו עונה, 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 והוא ימשיך. אבל אנחנו, שאנחנו כן יודעים כבר את ה... את הסוד... אז, אז אני כל הזמן, הייתי, אני זוכר שהייתי, באתי אלייך לאיזה אימון, ואמרתי, עבר עליי המון דברים, עם אייל, עם שירלי, עם הילדים, עם ההורים. ואמרתי לך כל הזמן, בסדרה, ונשמתי ונשם. בסדרה ונשמת... שמותר להגיד? או כן, שעוד כן, לא. בטח, מצלמים דוקו ריאליטי, בוודאי. אה, אז תגיד, נכון. מצלמים על, על המשפחה דוקו ריאליטי, על הסיפור שלי, של אייל, של שירלי, אבל של כל המשפחה שלי. מראים איך כל המשפחה קיבלה את זה, וזה נורא מעניין, המשפחה המרצה הזו, איך קיבלה את הפיצוץ האטומי הזה, ואני שם לב שאני רואה, אני מזהה כבר את הדפוסים אצל המשפחה, אז לפעמים אני אומר, אני לא יכול להתעצבן אליהם, כי אני מכיר אות אבל לפעמים כן, לא מתאים לי שיגידו לי את הדברים האלה. נכון. אני כן שם גבולות, ניקי היה ללא גבולות. אצל ניקי יכלו להיכנס לצאת לצאת, לצאת לא רק מטאפורית. טי, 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 טי. היום, כשאני רוצה להגיד איזה משהו, אה, רגע, רגע, מה זאת אומרת? מה נהיה ממך? מה, אפילו לחבר, אני יכול להגיד, אני לא אגיד את השם, אני יכול להגיד, אני לא מעוניין לעזור לך כלכלית, כי אני יודע שזה כמו לתת כסף למסומם, והדבר הזה הוא לא יעזור. פעם לא הייתי יכול לעשות את הדבר הזה. עכשיו, החבר יכול להסתכל עליי ולרטון, אבל אני אומר לו, אני אוהב אותך מאוד, ואני מבין שאתה רוטן, אבל אני, לא, גם אם היה לי, לא יכול לתת לך, כי אני לא נאמן, נאמן לעצמי. זה לא קשור אליך, זה קשור לעצמי. וואו. ואז אני רואה אנשים שאין להם כאילו מה לומר. עכשיו, זה מבהיל. כאילו אני אומר, אז רגע, אז מה, אני אהיה כאילו כל הזמן לבד, זאת אומרת, אף אחד לא יפנה, אני אהיה רק עם עצמי? תגיד, אתה מבין מה אתה אומר? אני הרי מכירה אותך מאותו ילד שרק מחפש שאהבו אותו וייתנו לו תשומת לב. אתה אומר, אני ממש, קודם כל, אני שומעת אותך אומר, יותר ויותר פחד ישתחרר מהעולם שלי. ולכן אני מסוגל להגיד את האמת ולקחת את הסיכון שזה לא ימצא חן בעיני האנשים. נכון מאוד. אבל הבדיחה היא שאני אומרת שכל דבר שאנחנו רודפים אחריו מתרחק מאיתנו. ולכן רוב האנשים שמחפשים כל הזמן להיות אהובים או משמעותיים, המון פעמים הסביבה לא נותנת להם את זה. ולהפך, כשאתה מה שנקרא בוחר בך ונהיה אותנטי אליך, יותר אנשים נכונים הם יהיו אלה שיראו את הדברים הנפלאים בך. כי במילים אחרות, אתה הרבה יותר מחובר לכוח שלך. והכוח האמיתי שלנו, זה שזה ממש בסדר שמישהו לא יאהב אותנו. כמה אנחנו מפחדים מזה. אני שנים לא עליתי לבמה, כי כל כך פחדתי מביקורת, כל כך הייתי עסוקה, שאוי, אם ישאלו אותי שאלה ואני לא יודע לענות, או אם אני לא אעבור טוב לאנשים, או שאני לא אוכל להיות... אתה יודע, לפעמים מעירים לי באינסטגרם, וזה בסדר, <laughs> את מישהו כותב... עוד פעם את עם הקול המונוטוני, אני מנסה לזכר את ה... הה... כן. אוי, שהקול שלך, את בלתי, את בלתי, או בטיקטוק שלא לדבר, זה המקום כן, שבו כן. באמת יש את הטוקבקים הכי וואו. ואני מסתכלת ואני מחייכת, ונדעת, מדהים כמה יכולתי לפחד מכל הערה כזאת. מדי... אז... ממש נכון. אני אפילו הייתי מגיב מכל הערה כזאת. אני היום מבין, היו לי גם מלא טוקבקים על סיפור עם שירלי. את המשפחה, איזה אבא מגעיל, איזה זה, מלא דברים ש... שנורא קל לאנשים. אבל נכון. נורא קל לאנשים, אבל את יודעת משהו, אבל הטריק הוא, שברור שנורא קל לאנשים, אנשים, אנשים, אבל היום יש לי את היכולת להבין את אותם אנשים שכתבו את זה. להבין, נכון. כי אני יודע שכל אחד מדבר מהפחד שלו, מה... מה-friightening uh, הזה של מה הוא עשה, והוא רואה את עצמו שם, ואני מבין שאנשים כותבים איזה חרא בן אדם אתה. אני מבין את זה היום, לכן זה הדבר שמשחרר. זה הדבר שנותן לי היום uh, לומר, נכון, זה נראה, זה, לא, זה נראה לא בסדר, אבל אני חיפשתי את התשובות לעצמי, כי ניקי שבא מהבית של ההורים שלו, היה אומר, אוקיי, אז כן, כי לא הייתה בשבילי, ומלא דברים, ומלא דברים, ומלא דברים, ועכשיו, אז קרה, אז עכשיו אני רוצה להיות גיי, אז מה? אבל זה לא הדרך לחיות, כי זה הכל... וכמובן, אני מוסיף רגע על הדבר הזה, לכן אני דיברתי על התגובות שאני יכול היום להרשות לעצמי, לדבר את האמת שלי, זה גם שלב, בגלל שאני יכול להבין גם את האנשים האחרים שמגיבים, וכותבים עליי טוקבקים לא יפים, ולא מבינים את הסיפור הזה. ו... אבל אתה הומו, אז למה התחתנת? בשביל מה עשית את זה? למ... למה עשית את זה? עכשיו, מודה ומתוודה שזה הבהיל אותי. אמרתי לעצמי, למה עשית את זה? למה עשית את זה? בשביל מה? אבל יש לי את התשובות היום. זה מתחיל מהבית. זה... עכשיו, התשובות הן לא כדי להשקיט לי את המצפון. באמת שלא. אבל מצד שני, גם אין לי מה רגע להתחרט ולחיות את הדבר הזה, כי אני לא באמת אעשה שינוי. אלא אני מבין למה עשיתי את זה, אני חי את הדבר הזה, ואני אמשיך הלאה. אבל הלאה עם, עם, עם הציוד ועם הכלים שיש לי היום. ואני גם שומעת אותך אומר, ואני, אחד, משהו בתוכי, מצליח גם להבין שיכול להיות שאותם אנשים, עם כל סימני השאלה שלהם, יכול להיות שגם אני הייתי מגיב באופן ו כזה ככה. בטוח. בעבר, ולכן אני גם יכול להבין אותם, אבל... זה ממש בסדר, במילים אחרות, <אח> לי יש את התשובות. אני מבין הרבה יותר את עצמי. <אח> וזה הסוד, וברגע שלי יש את התשובות האמיתיות, ויש לי, נגיד, אני קורא לזה, אני אקרא לזה, לזה משוטים, אז אף אחד לא יכול כבר לסחוף אותי בנהר הזה. כי אני מוציא את הרגע את המשוטים, יכולים, אני יכול להיסחף, פעם הייתי נסחף מכל דבר, היום אני יכול טיפה להירתר, אבל מיד לחזור, ורגע להמשיך לנווט את הדבר הזה. אתה יודע מה מדהים בעיניי? שאמרת לא סתם, מעניין לשמוע את הפודקאסט שעשינו לפני שנה ושמונה חודשים, גם אותי, אבל בזיכרון שלי, דיברת כל כך מהר והרבה של לראות אותך היום, מבלי שאני שמעתי אותו, אני לא זוכרת אותו גם. וואו, אני אני... גם אני הייתי רוצה, אנחנו נשמע אותו ביחד. אבל ברור לי שאפילו ההפסקות בדיבור שאתה עושה, נהיה לך אותך. אין לי דרך להגיד את זה, שאנשים יבינו. אבל אתה בסנטר שלך, שזה ממש מעורר השראי. אני כי באימא ל'אימא ל'אימא ל'איזה דרך מהירה מטורפת בעיניי. אז... תגיד, מה מאתגר אותך היום? אני דווקא רוצה לשמוע קצת את האתגרים מהמקום שהיום אתה נמצא. מאתגר אותי היום להיות אבא יותר טוב. מאתגר אותי היום להיות... מה זה אומר להיות אבא יותר טוב? תראי, בגלל הגירושים ומה שקרה, הילדים הושפעו מזה. הילדים במשמורת משותפת, ואור הקטן הידרדר בין בן בן תשע. אוקיי. נכנס לכיתה א' בקורונה, ואז היה את כל הגירושים ואת כל הפיצוץ הזה, <coughs> ואתה יודע, אנחנו אנשים מוכרים, אז זה... והוא לקח את זה לעצמו, ובלימודים זה נראה, ובבית, ובא... ואני מודה שהייתי אומר לעצמי, אגב, משפחת גולדשטיין, לא, הוא בסדר, אני אתן לו אהבה, הוא פה, אני, זה שאני אגיד לו, חיים שלי בלב. <קקקק> הייתי פתאום, שמתי לב שמה שאני עושה עם, עם הילדים, זה בעצם מה שניקי עשה, זה יהיה טוב, הכל טוב, נתנים להם אהבה, כי נתנו לי המון אהבה. לא היה לי, לא היה לי חוסר בתשומת לב בבית, זה הקטע. היה לי המון תשומת לב. אולי בגלל התשומת לב <coughs> הזו, <coughs> והריצוי, וה, אה, זאת אומרת, גם הריצוי היה, אה, זה כבר לא היה ריצוי, אני חושב שזו הייתה הקרבה ולא ריצוי, אבל עם הילדים, עם אור היום, אני, התפנתה לי אנרגיה בניקי אה, לטפל בדבר הזה. ואפילו, אני מודה, הנה זה מוקלט, סיפרתי לעצמי המון זמן סיפורים, איך אני יכול לעשות את זה לבד? שאנחנו בהורות משותפת עם שירלי, אז אני אעשה את השינוי, הם ילכו אליה שלושי רביעי חמישי, הכל ייהרס. עכשיו, סיפרתי לעצמי את הסיפור הזה, תראי, גם בהיותי מאומן עם קורס מאמנים 0.4, סגל 0.5, זה נפל לי רק לא מזמן. ואז אמרתי, רגע, ניקי, זה סיפור שאתה מספר לעצמך, כי אתה יכול לעשות את זה לבד. אז נכון, אז יהיה יותר קשה, כי אם זה שני ההורים עושים את זה יחד... והלכתי וקיבלתי את המשור, הלכתי לעוד שני יועצים ושאלתי אותם, האם אפשר לעשות את זה לבד? וקיבלתי את התשובה שכן. ומאותו רגע קרה, גם שיניתי את עצמי, עכשיו זה, זה, זה עבודה מאתגרת עם הילד, אבל יש לי את הסבלנות, יש לי את האנרגיה, הכל היום זה אנרגיה. אני מבין היום שהכל, כל מה שאתה רוצה רגע, זה אנרגיה. וכשאני מביא היום את האנרגיה הנכונה לטפל בילד, ולהגיד כן, אז אני אלך כל יום שלישי ב-12 להדרכה הורית, ומה יקרה אם... ואז ישר בא לי, אבל אתה עובד, ועם זה, ומה יהיה אם יתצטרך הופעה, ומה יהיה אם הילד ילך לא על הצהריים? אז מסתדרים, אז זה קורה. כי כשאתה ברגע מחליט משהו, ונותן לזה את, את האנרגיה הנכונה, הכל קורה. אז במקרה אימא שלי תכין אותה ארוחת צהריים, וזה מה שנותן את הביטחון, לראות שדברים עובדים. עכשיו, זה לא שהכל נהיה ורוד, והפלוס נהיה מינוס, ופתאום, את יודעת, אנחנו חיים באיזה גבעה, וכולם, או, או, לאב לי, לאב לי. לא, וזה הסוד, שלא הכל לאב לי, לאב לי, אבל פה, אני יודע איך לנהל את הכל, ואני לא מאבד אנרגיה. אני יכול להגיע הביתה, מהורים שלי, נגיד, ולא לריב עם אייל, או להוציא את זה על הילדים, או להוציא את זה על עצמי, באכילה. אלא להגיע הביתה ומחדש. נכון, וקורא... למי שלא רואה אותך פה, כן, אתה מזית yeah, מלא. זה גם חלק ל... מהדבר הזה. נכון. מודה את... שאני משתמש נכון. בכל מיני דברים, ב... אבל בתרופות ובשטויות, אבל אני היום יודע לזהות אכילה רגשית. אני יודע שאני אראה. קורה לי משהו, אני הולך ועושה דייסון, מנקה את הבית, אוכל, ואני היום במודעות מאוד גדולה, תוך כדי גם שאני אוכל, להבין, אוקיי, זו אכילה רגשית. אני אומרת שאנשים שרוצים לרזות, באו לעשות עבודה. זה ממש. הכל, תעשו עבודה של התפתחות אישית, כי דרך זה, כי הרי עוד פעם, זה לא משנה אם זה להרזות או להשתחרר מהתמכרות כזאת או אחרת שמחסה על משהו. אז אם אנחנו נוגעים בדבר האמיתי, לאט-לאט, מה שאנחנו מנסים לטשטש, mm -hmm. אנחנו כבר לא זקוקים לזה, נכון. כי אנחנו כבר לא צריכים לטשטש. ואני שומעת אותך, אני רוצה שתדע מה אתה אומר, וזה כן חשוב שישמעו. אחת השאלות אולי החשובות ביותר, זה מה אנחנו מרגישים לגבי עצמנו. אם אנשים היו מבינים את מה שאני אומרת עכשיו, זו שאלה שיכולה לשנות חיים. למה? כי כשבן אדם שואל מה אני מרגיש לגבי עצמי, מה שהוא מרגיש לגבי עצמו, זה קובע וצובע את כל מה שקורה סביבו. זאת אומרת, אנשים שמרגישים טוב לגבי עצמם, כל מה שהם ימשכו לחיים שלהם יהיה שונה לגמרי מאשר אנשים שכל הזמן ביקורתיים, לא סובלים את עצמם, יש להם מה להגיד. עכשיו, במציאות הרבה פעמים... מה לעשות? בילדות שלנו לא הרגשנו טוב לגבי עצמנו. נכון. אבל אנחנו ממשיכים עם אותו רגש, עם אותו אנרגיה, ותוקפים את עצמנו, ובהלקאה עצמית, ובאשמה, וכל כך הרבה דברים. ובן אדם יכול להחליט שהוא הולך להרגיש טוב לגבי עצמו, אוקיי? ולבנות את זה. כי כשאני הקשבתי לך, שאלתי אותך מה האתגרים היום, אמרת אה, לי עוד יותר להיות האבא שאני אהיה מרוצה ממנו. ואתה אומר, בהתחלה היה לי סיפורים למה לא, אני לא יכול לעשות את זה. אתה אומר, קודם כל, אני באה מבית שמתוך הבהלה או הפחד, אומרים, הכל טוב, הכל מוצ'י, כן. מוצ'י והמון אהבה, הוא, הוא, הוא זה, לא נורא. הוא כמוך, ככה הוא כמוני, הוא כמוני, לא, לא, מה נור... לעשות, okay. הוא כמוני, אותו דבר כמוני. בול. ואתה אומר, והפעם בתוכי אמרתי, אני לא הולך, מה שנקרא, לערבב את זה, אני הולך להתעסק במה שדורש המתעסקות. ואתה אומר, ובתך היו לי מלא סיפורים, כמו זה לא יעבוד, כי אם רק אני אביא את הטון, כן. ואני ושירלי לא באותו בא כן. סינכון. לא ואתה אומר, זה מדהים לראות שלאט לאט שחררת את הסיפורים, והתחלת אתה להיות מאוד מחויב לאבא הזה שאתה מדבר, ולתשומת לב, וללכת להדרכה הורית, ולהיות עבורו. ובמילים אחרות, אני כל הזמן, מה שאני רוצה שתדע שאני שומעת, שמה שהשתנה זה שאתה מרגיש אחרת לגבי עצמך. בזה שאתה עושה משהו ברגש שלך, אתה מעריך אותך יותר, אתה מרוצה ממך, ואז גם איכשהו הכל עובד בחוץ. נכון מאוד. יש. זה ממש נכון. זה... כי כשאני באמת, מק... אה, אה, יש לי תאריך עצמי, וכשאני הולך כל יום שלישי להדרכה לה, אה, ההורית, אז אני מגיע הביתה, א' כל עם הרבה יותר ביטחון, עם הרבה יותר כלים, אבל כשקורה הדבר הזה, הרגע הזה עם הילד, או יש איזה שיפור קטנטן, זה כמובן ישפיע עליי, על העבודה, על, ה... על הבן שאני, להורים שלי, ועל הבן זוג שלי. כבן זוג, עליי, לא עליהם. וזה מדהים, כי התחלתי את זה לבד, והיום, כבר פעמיים, למרות שאני ושירי לידה אני לא מסכימים בהמון דברים, אבל היא מצטרפת אליי. וזה... כי לא ביקשתי ממנה שתצטרף אליי, היא פשוט הצטרפה אליי כי זה קרה. את מבינה? ואני יודע שבדבר הזה הלכתי באמת עם, ה, עם האמונה שלי. כי הרבה פעמים אנשים עושים, אני אראה לה שאני הולך כל יום שלישי ושתים 12 אני אראה לה כדי שהיא תראה שאני עושה עבודה. אבל ברור, זה... מה, אני... בני זוג בבית, היא מנקה, והיא רק רוצה שהוא יראה שהיא מנקה, נכון. והוא מנקה ואומר, אבל היא אפילו לא אמרה לי, נכון, אנחנו המון פעמים מופעלים מהמקומות האלה. ואז זה בעצם הזיוף. כי מה אתה אומר, אני מנקה, אני... אבל אולי אני לא רוצה לנקות, אולי לא בא לי לנקות, כדי שהוא יראה שאני מנקה. ופה זה רגע, באמת לדעת רגע לסלוח לעצמך. וזה תהליך מאוד מאוד מורכב, אה, להוריד רגע את האגו שלך, אגו תמיד, זה סלאש פחד, זה מהקורס מאמנים, אגו סלאש פחד, אז כל פעם כשאני רואה שאני באיזה משהו עם אגו, אני אומר, מה הפחד פה? ממה אתה מפחד רגע? מה, אתה מפחד שככה וככה וככה? וזה עובר, וזה מדהים, וזה, ואתה ממשיך. עכשיו, זה נשמע עכשיו אולי מאוד קל, ומאוד, אה, זה הטריק, זה לא... זה לא קשה, אבל זה גם לא... זה עבודה. זה, זה עבודה. זה עבודה סופר עקבית. אני אומרת, זאת העבודה הכי מאתגרת שיש. וואו. הרבה יותר קל לעבוד שעות מבחינתי, מאשר באמת להיות בהתבוננות, בעצירה, ביכולת. שאנשים ידעו, זה עבודה שהיא סזיפית הרבה פעמים. היא לא כיפית, כי הרבה פעמים בהתחלה היא גם לא מתגמלת. נכון. <laughs> אין פה פרסים מאוד מהירים בהתחלה. ולכן מאוד קל להתייאש, ולהגיד, זה לא עובד, זה לא עובד. כמו איזה מישהי שאני מכירה עכשיו, אני לא רוצה להגיד את שמה, שהייתה שנה וחצי, אם לא שנתיים, בגיל כבר אה, אה, 40, זוגיות, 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 ולא מוצאת, ולא מוצאת, ומה אני אעשה הזמנת מציאות, ומה אני אקרא? ואתמול היא ניגשה אליי, והיא קיבלה הצעת נישואים. וואו. ובדיוק, וזה הוואו הזה, אבל היו בשנה איזה... וחצי האלה, כן. כל כך הרבה פעמים, שראיתי אותה, אומרת, כוס עמק, זה לא עובד. אז במקום הזה, זה וואו מטורף, וואו. וזה העיקר להמשיך את העבודה העקבית הזאת, מה שאנשים לא יודעים. ניקי, הם מראים לנו שנגמר לנו כן, הזמן. אני רק רגע. רגע. כן, ש... כן, כן, לס... אני, זהו, אני... זהו, זה אני... מה שרוצה, מה היית רוצה לסיום? דווקא בא לי מהמקום הזה, קח את זה לאמצעות. מה הייתי רוצה? את... ל... הייתי כן, רוצה... מה להגיד, מה לתת לאנשים, מה אתה רוצה, חשוב לך שידעו. <אז> תראי, <אז> רגע, אני אנשום. <laughs> <laughs> הייתי רוצה לומר, להגיד, באמת, מי שצופה בנו, שזה אה, מאוד מבהיל ומאוד אה, לא נעים רגע להיות עם עצמך ורגע להתחיל לרדת קצת בסולם למטה של הנשמה ולומר, ניקי, האם זה באמת האמת? אף אחד לא שומע, רק אתה פה. או לא. וזה משהו שהוא מאוד, עד שמגיעים אליו, לוקח זמן. אבל כשמגיעים אליו, זה דבר הכי, הכי, הכי מתגמל שיש. וגם היום מדריכת הורים דורית קרייזר, הסבירה לנו שבמוח, סתם על ילד, שלילד אומרים, מראים לו איזה משהו, אז הנוירונים נצמדים. וברגע שמוצאים לו את הגבולות שבוע אחרי שבוע, אז הם שוב מתרחקים. ודווקא כשהנוירונים רוצים להתרחק קצת, שם זאת העבודה. Napoleon. שם זה. זאת אומרת, דווקא כשאתה אומר, אה, זה לא עובד, אה, זה לא בשבילי, שם רגע זה, שם יש לא ]र. מוותר. לך את ההזדמנות, בול. בול, בול, בול. וברגע הכי בקושי, והכי רגע שאתה אומר, אה, זה לא עובד, בסדר, אז אמרתי לעצמי, יהיה לי עבודה, יהיה לי עבודה, הנה, ולא התקבלתי לעבודה. אבל אז, להמשיך. וזה הדבר, ואני לא הייתי שם, אני הייתי הכימית, יש בשנייה. ומוצא ממש פתרון אחר, ואומר, אה, ah, בסדר. ואני לא יודע מה האנשים רואים, אני אומר לך על עצמי, שזה, אני כל כך אוהב את עצמי על זה שאני לא מוותר, ואני הולך הלאה וחוקר את זה, וזה אפילו נהיה מסקרן, זה מסקרן אותי. כל הדבר הזה מסקרן אותי, וזה אה, אושר גדול מאוד. אז אם אני לוקחת עכשיו, ועושה שורה התחתונה, אתה אומר, מעיין, חלק מאיך שאני מרוצה מעצמי, זה זה שאני גם כבר לא מוותר. אני באה מוויתור מאוד גדול, ואני אימנתי את עצמי, ואני ממשיך על לא לוותר. אני תמיד אומרת שאנשים שמוותרים לעצמם, אף פעם לא יכולים להיות אנשים מאושרים. זה לא הולך ביחד. והדבר הנוסף שאני שומעת אותך אומר, ובעיניי זה מסר כל כך חשוב פה, אתה יודע, בהתחלה, כשאנחנו מתחילים לברר ולשאול שאלות לעומק, זה לא אמור להיות נוח, לא בא לנו. אנחנו נהיה אמורים לנסות לעשות הכל חוץ מלעשות את זה, כי זה לא נוח הרבה פעמים לפגוש את האמת שלנו. אתה אומר, זה בכלל לא מול מישהו אחר, זה רגע מול עצמנו. אבל אני גם שומעת אותך אומר, ואני מאוד מסכימה, שאין דבר יותר משחרר מללכת אחרי האמת שלנו. שזה אומר שאם לפעמים אנחנו לא רוצים להיות במערכות יחסים, אפילו להסכים להגיד את זה לעצמנו. כי אני גם תמיד אומרת ש... הדרך לריפוי, או ריפוי, הוא תוצאה שמתחילה מזה שאנחנו מסכים להגיד לעצמנו את האמת. שם מתחיל הריפוי. נכון ניקי, מאוד. מיקי, אני כל כך אוהבת אותך. אני אני חושבת אותך. שאתה השראה אימא לב ואבלה. אימא לב, ואני אפילו חושבת שאנשים פשוט יכולים לשמוע את הפודקאסט הראשון, בלי שאני יודעת עוד מה. וואו, אני חייב לשמוע אותו. ואת זה של היום. אני רוצה שיהיו עוד. כמובן, קדימה. אני קדימה. כאילו, נהיה לי דבר, שכל דבר שקשור אליי עכשיו, לא, לא בשביל להרים לך. זה מסקרן אותי, אני כאילו, בא לי רק להתעסק בדבר הזה. בא לי רק להיות בדבר הזה. נכון, כי זה משנה חיים. נכון. כי אני יודע שהעבודה שלי, הכישרון והדבר הזה, רק יהיו הרבה יותר טובים מהדבר הזה. אתה עוד תעמוד על במות ותעשה טרנספורמציה לכמויות של אנשים, זה ברור לך, לא נכון? אני לא צוחק איתך, אני רוצה אני את הדבר הזה. אני ממש זה. לא צוחק אני איתך. אני רואה את הדבר הזה. קדימה, <laughs> קדימה, ואני מוזמנת כמובן. <laughs> מה זאת אומרת? <laughs> אני רוצה איתך. <laughs> יאללה, יאללה. <laughs> ביי, תודה רבה.